aber ging bei aber wie Sharam kommt da zurück aber בכל אופן איך שאני רואה את כל היהודים האלה מה אתה מפחד? אפילו אחד כזה הסבב היה שוחק את הגיטרה לחומת שבס אבל רגע בזה כל המסעיר מה שאני מתרגש אני מוכרח לספר לכם איזשהו סיפור קטן ממש אולי קטן אבל יש לי סיפור חודר לכל מעמקי הנפש פעם אחת היה איזה שפן אחד שפן הקטן אוי שפן הקטן שפן קטן עם טלטלים וזקן איכשהו לפנות בוקר ממש מוקדם בבוקר הוא היה רץ לגן אבל רבותיי איכשהו היה רץ לאט עם שקית קטנה עם כל הסנדוויצ'ים אולי רק 40 סנדוויץ' פעם אחת היה חורף ממש גשם איזה קר ממש קר הוא שכח לסגור את הדלת אל תשאלו נדך איזה ברוך ממש אני לא צודק לעצמי אני לא מאמין איזה ברוך אוי נוי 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 סתנן אוי סתנן בפנים אוי ממש סתנן איזה צנון כבן אוי וקיבל לא תמינו ובכן רבותיי תפתחו שירי הלב איפה נשמה איזה דרמה אוי קיבל נחללת ובכן רבותיי איפה נכנס לגן הגננת אומר לו בוקר טוב הוא אומר לגננת אוי תחזרו לי כולכם הבכן רבותיי תפתחו שירי הלב כל מקום שאתם איפה אתם בני עם ישראל תודה רבה לכם הרבה ישועה איפה השמחה אני רואה את הפנים שלכם ממש ריח כי בשמחת יצאים תחייב את הענג אמת לדרמה כי בשמחת ידי שמחה אנחנו יוצאים מהכל איפה אתם כל עם ישראל ביחד עשו לי